היי ילדה, את רוצה אולי תמונה? אני ממש מפורסם, אני איה לוי. לא. למה לא? כי אני לא מכירה אותך. איך את לא מכירה אותי? אני איה לוי. מי לא מכיר אותי? כל העולם כמעט מכיר אותי. וגם יש לי איזה 1,000 עוקבים. וגם, כאילו, אני לא מכירה אותך. ולמה שאני רוצה לעשות איתך תמונה? למה בכלל הגעת לבית שלי? אני לא עוקבת שלך. לא התבלבלת בחדר, ואני לא עוקבת שלך. ביי. נו באמת, תעשי איתי תמונה. אוקיי, אני אעשה איתך תמונה. סתם, אני חוטף ילדות. אני אחטוף אותך. אוי, לא. אתה יודע מה? אני אעשה ככה, אני אביא לך 100 שקל ואתה לא תחטוף אותי. יותר. 1,000,000 שקל. ממש. אוקיי, בסדר, אתה תקבל 1,000 שקל. סליחה, 1,000 דולר. כי אני חוטפת. גנבים, אני משטרה, אני אעצור אותך עכשיו. אני אקרא לכל הצוות שלי. סתם, תירגע, אני לא. אבל אתה באמת עושה איתי את העסקה הזאת? אם אתה חוטף אותי, אני אתקשר לכלי ויחטפו אותך במקום. אוקיי. אני אפגוש אותך מחר ותביא לי את כל הכסף. בסדר. אבל רוצה שנהיה חברים, כאילו? כן, ברור. רוצה שנתחתן אפילו? ברור, אני רוצה אפילו לצאת איתך לחופשה. אוקיי, לאן אתה רוצה שנצא? אני רוצה שנטוס לאפריקה. לאן אתה רוצה? אני רוצה לדובאי. אוקיי, סגרנו על דובאי. אז יאללה, בוא נצא לדרך. רוצה קודם להכיר את ההורים שלי? ברור. כאילו, זה ממש כיף, וגם נשחק בכמה דברים שיש שם. יש שם המון דברים כיפים. אתה לא מבין כמה. וגם נוכל לעשות מחבורים וכאלה, אתה רוצה? ברור. אוקיי, אני בא. אבל רגע, לטיסה שלנו צריך לארוז מזוודות. רוצה שנקנה מזוודות חדשות בביג? ברור, יהיה הכי כיף. טוב, ביי, נתראה מחר. ביי.